Michel Warschawski is a well-known Israeli activist, author and journalist. He was one of the leaders of the first Israeli solidarity group against the occupation of the Palestinian territories. He was sentenced to 12 months in jail for his activism in 1987. Shortly before, he founded the Joint Israeli-Palestinian Alternative Information Center, where he spoke to the Real News in Jerusalem. אין שמאל או אין אופוזיציה אמיתית למדיניות הקולוניאלית. אני לא מדבר אפילו למדינה הקולוניאלית, אני אומר למדיניות הקולוניאלית של ישראל. ויש מקסימום רגעים שבו חלק, ולפעמים אפילו רוב, של דעת הקהל הישראלית, מה שמכונה מחנה השלום, מרגיש שהממשלה, ממשלת ימין, מובילה את ישראל לבידוד בינלאומי, למלחמה שתהיה אסון, ואז היא מתגייסת לא על ערכים משלה, אלא בעצם על אותם הערכים של הימין, ואומר להם, אתם לא עושים את זה טוב. ראינו את זה במלחמת לבנון, 82-85, ראינו את זה עם האינטיפאדה הראשונה, שבו השיח של השמאל הוא שיח פטריוטי, ומתחרה עם השיח הפטריוטי של הימין, ולא שיח ערכי. אתם שותפים לאותה נאמנות בסיסית, אם נשתמש בביטוי שאני ממשיך להשתמש, נאמנות בסיסית לציונות, לערכים של הציונות, לרעיון של מדינה יהודית, מעל לכל ערך אחר. זאת אומרת, אתה בעד ערכים של זכויות אדם, וזכויות לאומיות, ושלום. אבל מעל לכל המדינה היהודית, ואתה תקופף כל שאר הערכים לעניין של המדינה היהודית, איפה רואים את זה בצורה מדהימה? בקמפ דיוויד. אוגוסט 2000, כשברק חוזר מהמסע ומתן עם ערפאת, ואומר, עשיתי את ההצעות, נתתי את ההצעות הכי נדיבות וכו' וכו'. אבל ערפאת דחה אותם, השמאל נושם לרווחה. עכשיו אין לו להיות באימות עם הימין. הוא חוזר לחק הליכוד הלאומי, האחדות הלאומית, בדבש המתקתק המסריח של חיבוק עם הימין, להגיד סוף סוף ביחד. אני שמרתי את אני שלא שומר אף פעם קטעי עיתונות, זה מעייף אותי. שמרתי פעם אחת בחיים שלי את העיתונות של הוויקנד. של אוגוסט, מיד אוגוסט 2000, של בדיוק כשברק חוזר. מדהים, זה 15 מאמרים, רעיונות, כתבות, שהשמאל מבקש סליחה. השמאל מבקש סליחה מהימין, השמאל אומר סוף סוף ביחד, טעינו, אל תדאגו, מעולם כבר לא ניפרד. כל המאמרים, כל הדיבורים הם בכיוון הזה. כאילו נאלצנו. להיפרד מכם, וסוף סוף אנחנו שוב ביחד. שוב ביחד, זה הכותרת של הארץ, של המוסף של הארץ. שוב ביחד, ורואים מתנחל עם שמאלני, משהו שמתחבקים והולכים ביחד. בגלל זה אני אומר, אין שמאל בישראל, חוץ משמאל רדיקלי שמסוגל היום לגייס 5,000 יהודים, וערבים כמובן, אבל כבר לא מפגינים ביחד, וזה אחד השינויים של השנים האחרונות. מבחינה ביטחונית, מעולם לא היה מצבנו כל כך טוב. אין פצצות. ביטחון אישי, אין פצצות. אני זוכר שהייתי מפחד שטלילה הייתה, הבת שלי הייתה הולכת לבית ספר, בתקופה של הפיגועים, עד כולם היה להם פלאפון, התחלנו עם הפלאפונים בעולם, אני חושב בגלל זה, שיגידו, הגעתי, 300 מטר. ביטחון אישי, יש. ביטחון לאומי, יש. יש ההצעה של הליגה הערבית על השולחן, שום מדינה לא מאיימת, ואפילו לא אומרת שמאיימת. סגסוג כלכלי, המצב של ישראל יותר טוב, גם אם אנחנו כנראה נכנסים לאט לאט למשבר, אבל מצב יותר טוב מרוב מדינות אירופה. מכל הבחינות, מדינה מצליחה, כלכלה מצליחה, מייצאת, טכנולוגיות, הון, סחורות, ומבחינה בינלאומית, מצבנו לא גרוע. זה יכול להשתנות בעוד 3 שנים, זה יכול להשתנות בעוד 5 שנים, אני לא יודע מתי. אבל היום, החוסר הגיוס הוא
פועל יוצא ישיר של חוסר המחיר שאנחנו משהו. אנשים לא הולכים לרחוב כי זה לא יפה. בגלל זה אני חושב ש-BDS זה הדבר הכי טוב שקרה זה הרבה שנים. זה, גם כי זה מאחד בכל העולם, זאת אומרת, זה מין קו אסטרטגי מאחד, גם כי זה גמיש. בתוך זה, אם לא קוראים את זה כמו תורה מסיני, איזשהו מה זה BDS כשר ומה זה BDS לא כשר, או מה זה כשר למהדרין ולא כשר למהדרין, אלא BDS, כל מה שיכול להפעיל לחץ על ישראל תעשה. כל מה שיכול לבודד את ישראל ולחזק את תחושת הבידוד או הסכנה של הבידוד אצל האזרח הישראלי הממוצע, פלוס, זה שווה. אחר כך כל אחד בוחר. מה הוא רוצה? בויקוט של כל המוצרים הישראלים, בויקוט רק של ההתנחלויות, בויקוט אקדמי, בויקוט תרבותי. בעיניי, ב-BDS, בויקוט divestment sanctions, ה-S הוא החשוב. ובגלל שאין S מספיק יעיל, אין סנקציות בינלאומיות, שזה עניין של המדינות ושל המוסדות הבינלאומיים, לא של האזרח, אז האזרח נכנס עם ה-B. אז זאת אומרת, המאבק הוא כבר לא בישראל. מאבק אף פעם לא היה בישראל. מעולם לא חשבתי. זאת אומרת... אז למה היית בשמאל הישראלי? סליחה. אני אסביר מה שאני רוצה להגיד. המדינות, המלחמות הקולוניאליות נוצחו מבפנים. מלחמת וייטנאם נוצחה כשהייתה דעת קהל המונית נגד המלחמה, אמריקאית המונית נגד המלחמה. מלחמת אלג'יריה נוצחה כשבצרפת סוף סוף התחילה להשתנות והעמדות של המפלגות, כולל השמאל, זה לקח להם הרבה זמן עד שהם הבינו שאין לנו מה לעשות, אין לצרפת מה לעשות שם. ישראל יהיה אותו דבר. אבל אם זה נכון שבסופו של דבר מנצחים כשמתהפכת דעת הקהל במדינה הקולוניאלית, במדינה שיוזמת המלחמה, התנועה שבאה מבפנים היא תמיד, תמיד תוצאה. היא לא דבר שבא סווי גנריס, היא תוצאה של הלחץ מבחוץ. היום אנחנו נמצאים במקום הרבה יותר קרוב כדאי לגרש את כל השאר. מאשר להאם להגיע לפשרה. גנרל וסמורלנד שאומר, אנחנו נחזיר את וייטנאם לתקופת האבן, זה בדיוק ברגע שלא הולך המדיניות הכביכול מתונה או הקולוניאליזם, זאת אומרת, הוא חייב להוציא את כל הברבריות שלו. כי זה לא עובד. ובגלל שזה לא עובד, זה מעורר גם פתרון קיצוני מצד הגנרלים, מצד הקולונים, מצד הימין, וגם דעת קהל שאומר, אולי נפסיק עם כל זה, זה כבר לא עובד. זה תמיד הולך ביחד.